לדעתי מאוד מאוד חשוב לבוא ללמוד את התנ"ך ואת הברית החדשה, בגלל שזה בעצם זה הבסיס לאמונה שלנו. אם אנחנו לא נלמד אותם, אז אנחנו מאמינים, אבל אנחנו לא באמת יודעים במה אנחנו מאמינים. בעיניי חשוב ללמוד את דבר אלוהים, קודם כל בשביל האהבה הזאת לדבר אלוהים, וזה גם מציג לנו כמה יש עוד ועוד לחקור מדבר אלוהים, וזה תהליך שמתחיל פה במכללה, אבל אני חושבת שזה ממשיך הלאה ביום יום, בבית, בקריאה האישית, פשוט לחקור עוד ועוד.